אהלן חברים, מה העניינים? זהו שיעור שני בסדרת לימוד גיטרה קלאסית שאני עושה עכשיו, בעיקר למתחילים. זה מיועד הווידאו הזה. אז מקווה שלומכם טוב. הרבה מכם ביקשתם ממני שאני אמשיך עם שיעורים של גיטרה קלאסית, אז הנה אני ממשיך. שיעור מספר 2, מי שלא ראה את 1 מוזמן לקפוץ לשיעור ראשון. היום אני אוסיף שני אקורדים לאקורדים הקודמים שלמדנו. אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם למדנו את האקורדים, AM ו-EM. AM הוא פה. קרב אליכם. סדר פה משהו בפלאפון. ו-EM זה פה. אוקיי, עוד פעם. AM זה פה. EM פה. האקורדים שנוסיף היום הם DM ו-E. בואו נראה איך עושים אותם. DM. DM, אני לוחץ עם האצבע הראשונה בשריג ראשון, מיתר ראשון, קרוב לסוף השריג, לא להיות פה, להיות פה. אצבע שנייה שלי מטפסת למיתר מספר 3 בשריג השני. ואצבע מספר 3 בשריג השלישי, מיתר שני. אוקיי? ואני פורט ביד ימין, האקורד מתחיל ממיתר 4 כלפי מטה. כשאתם פורטים ומנסים לעשות את זה בבית, אז תבדקו שאין לכם מיתרים חסומים מזמזמים. איך מטפלים בזה? פשוט לוחצים קצת יותר חזק ובסוף השריג. תראו שאתם לא בטעות ככה או משהו. סופי השריגים, אוקיי? זה DM. ו-E הוא כמו EM, פשוט עם אצבע פה. אפשר להסתכל עליו גם כמו AM, שהעלינו אותו קומה אחת למעלה כל אחת מהאצבעות. אבל למקרה שלא ברור, מיתר שלישי מלמטה, אני בשריג הראשון, סוף שריג, לא על הברזל, אלא קצת לפני. ואז אצבעות 2 ו-3, אצבע 2 במיתר 5, אצבע 3 במיתר 4. הבנתם? תזכרו שפה אנחנו צריכים לדמיין שאת יכול לעבור פה. לא להיות במצב שאנחנו חוסמים פה ואז לא ישמעו כלום. קיבלנו, סבבה. אי זה אקורד שפורטים מלמעלה. על הכל. ותדעו שאתם מקבלים צילים נקיים ולא כאלה. צריך קצת להתאמן על זה. אתם רואים שיש לי פסים על האצבעות, זה טבעי שיהיה לכם ככה ותסתכלו ותגידו וואו, אבל זה טבעי. עכשיו לגבי הפריטה, אתם זוכרים בשיעור הראשון עשינו AM EM. אני רוצה שתוסיפו היום אחרי ה-AM EM את DM, מה שאמרנו, ופה פורטים 4, 3, 2, 1, 2, 3 עם אותם אצבעות, כלומר לא לרוץ עם אותה אצבע, לעשות בוא נעשה סדר כזה, AM, פעמיים, EM, פעמיים, DM, פעמיים, AM, פעמיים, E. מיתרים 6, 3, 2, 1, 2, 3, 6, 3, 2, 1. שלוש, AM, פעמיים. בהצלחה, תתאמנו על זה. אני מדגים לכם את זה, ובזה נסיים לקראת השיעור השלישי.